אני יוצא מבית המשפחה, אבל כבד מאוד בבית המשפחה, אבל כבד מאוד בנהריה, אסון גדול, מדובר בגיבור לאומי. אני עכשיו שמעתי את כל הסיפור, הבחור פשוט הציל חיים של כמה אנשים, ונפל ממש כאן מאחורינו לתוך נחל הגעתון, ויצא בסופו של דבר בים. משפחה מדהימה, אנחנו נעזור לה כמובן, נחבק אותם, נחזק אותם במה שאפשר, אבל העיר נהריה ספגה מכה קשה מאוד, והמשפחה סובלת כאן כפי שאתם מבינים, ולא נותר לנו אלא לחזק אותם ולשקם את כל מה שיש לנו כרגע בעיר. הם הצילו בעצם שתי משפחות. בסופו של דבר מוטי הצליח להוציא ילדים מהרחבים ונפל לתוך הנחל. הבן אדם האחרון שהוא הצליח להציל עוד הצליח למנוע את הנפילה שלו ונפל בעצמו לתוך הנחל. מדובר ביום השני של השיטפון בנהריה. צריך לזכור ששבוע שעבר הוא עזר לעוד כמה עשרות אנשים והציל חיים. אני לא סתם אומר, מדובר בגיבור לאומי שהציל פה אנשים. היינו עם עשרות הרוגים לצערי, אם לא אנשים כמו מוטי, שעזרו וסייעו פה לאורך כל השיטפון הזה. אדונים, אתה בטח מכיר את התמונות האלו. אף אחד לא יוכל לעשות שום דבר כל השנים עם משרדי הממשלה, עם העירייה לאורך השנים, מישהו, כדי שלא נגיע לתמונות האלה עוד פעם? צריך לפתור את בעיית הגעתון פעם אחת ולתמיד. הבעיה היא לא של נהריה, הבעיה של מדינת ישראל, של רשות המים והניקוז. צריך לעצור את המים בגב ההר, באזור קיבוץ געתון, יחיעם. זה המרחב. יש תוכנית מאושרת, צריך פשוט להחליט, ומחר בבוקר טרקטורים, שופלים. מי אמור להחליט? איזה שר? רשות המים והניקוז צריכה להתחיל לעבוד בלי לשאול שאלות. אני אומר שוב, משרד החקלאות. הם צריכים להתחיל לעבוד בלי לשאול הרבה שאלות, אחרת נהריה תשתף עוד פעם, ולא מדובר בנחל הגעתון שעלה על גדותיו, מדובר בשיטפון, וזה הממשלה צריכה להבין. הייתי מצפה מראש הממשלה שיבוא לכאן וישלח לכאן את מי שצריך, יבואו לראות מה נהריה חוותה. המשפחה פה חווה אבל כבד מאוד, נהריה סובלת מבעיה קשה מאוד עכשיו של תשתית, של דברים שנהרסו, עשרות אנשים איבדו את הרכבים שלהם, את העסקים שלהם, את הבתים שלהם. צריך להגיע לכאן ולטפל בנהריה כרגע. תודה. אני ראשית משתתף בצער המשפחה, אני מכיר אותם באופן אישי, היו גרים בשכנות אליי ביישוב גרנות הגליל. אני חושב שקרה פה אסון. אני חושב שכל משרדי הממשלה שנוגעים בדבר חייבים פה לעשות משהו, חייבים לתת פתרון לגעתון, לשיטפון הזה. צריך להבין שפה מדובר בציר מרכזי שלוקח גם לכיוון בית החולים. תארו לעצמכם שהיינו נמצאים באיזה קטסטרופה של פינוי נפגעים וכל דבר אחר, וכל השיטפון הזה בצורה הזאת. אני חושב שיהיה פה אסון כבד מאוד. חייבים לתת את הדעת, לקחת תקציב גדול, לתת אותו לעיריית נהריה ולפתור אחת לתמיד את הנושא של הגעתון כל השנים. תראה, אני בכל אופן בישיבת הממשלה ביום ראשון מתכוון לומר את הדברים האלו במלוא החומרה שלהם. אי אפשר להשאיר ציר כזה סגור, גם ככה הוא בעומס תמידי. אתמול זה היה חסום לגמרי. אני יכול להגיד לכם שהבת שלי הייתה תקועה 3 שעות פה בתוך הרכב, והבת שלי השנייה לא יכלה לזוז, היא באה מהכיוון השני, גם הציר השני היה תקוע. אי אפשר להשאיר מדינה בצורה כזו. נכון שאומרים שזה כמויות גשמים גדולות, אבל הנושא של הגעתון הוא לא שנה ראשונה ולא שנייה ולא שלישית. צריך לשים פה כסף גדול ולגמור את הבעיה הזאת. אדוני, אנחנו מכירים אותך הרבה מאוד שנים. אתה אחד מחברי הכנסת הוותיקים ביותר, שר הרבה מאוד שנים. כן. איפה האחריות של הממשלות לאורך כל השנים? אתה שם, אתה נמצא שם. אני יכול להגיד לך, אני לא בקשר לגעתון אמרתי את הדברים, אמרתי את זה בצורה, והייתי צריך להסתכסך עם ראש העיר הקודם, בנושא של הציר של בית החולים. הציר הזה חסום, הציר הזה עמוס בתנועה. אמרתי את זה כל השנים, אמרתי את זה לשר התחבורה הקודם, שהוא היום שר החוץ. אמרתי את זה לכל מי שאני יכול, בכל הזדמנות. אני חושב שצריכים לעשות פה משהו. אני מתכוון להביא את הדברים האלו, להגיד אותם לראש הממשלה. חייבים לתת פתרון, להקים צוות שיפתור את הבעיה. זה לא הבעיה של העיר נהריה, זה בעיה של כל הציר הזה. מה, הפריפריה תמיד נשכחת? נשכחת לצערי הרב. תשמע, אני אומר לך, אם היה אתמול אסון, לא היינו יכולים לתת פתרון לפצועים, לאנשים שצריך לפנות אותם לבית החולים. זה ציר מרכזי, זה בית חולים שמשרת פה כמות גדולה של 700 אלף איש, ואין פתרון. הכל היה חסום. אתה יכול לספר לנו כמה מילים בכל זאת על הבחור שנהרג?
שמע, אני מכיר את המשפחה, אני גרתי בשכנות אליהם, כשהם גרו ביישוב גרנות הגליל. אני יכול להגיד לך, זה מלח הארץ, זה בחור שפשוט עשה מסירות נפש, הוא כבר הציל את מה שהציל, והוא חיפש תינוק, הייתה עגלה של תינוק בתוך האוטו, והוא ראה את העגלה הזאת, והוא חשב שיש פה, התינוק נסחף אולי. וכשהוא ניסה להיכנס פנימה למים, לראות אם יש תינוק, זה מראה על איזה מסירות נפש, אין דברים כאלו, אני אומר לכם, זה קדושים אשר בארץ, זה, זה, זה הנשמה של הבחור הזה. ואין איך לנחם את ההורים, פשוט נלקח להם הבן בדמי עמיו, שהקדוש ברוך הוא ינחם אותה ואת כל עם ישראל, אבל בכל זאת אנחנו צריכים לעשות משהו כדי לפתור את הבעיה, שלא נגיע למציאות העגומה הזאת.